אנחנו עוברים לכתבנו בשטח, רותם מנסה, שנמצא שם עם לידן קלימי, החלוץ של הפועל קלימי. תודה, חן. רותם מנסה, אנחנו עוברים אליך. אני לא שומע כלום, אני לא יודע מה קורה. טוב, יש לנו תקלה. רותם, אתה שומע אותי? שומע? כן, אנחנו עוברים אליך, בבקשה. אוקיי. אנחנו נמצאים עם לידן קלימי, כוכב המשחק. 4 שערים, 4 בישולים, ניצחון. יש! יש! אנחנו מבקשים את התנצלות הצופים, יש פה בית משוגעים קרוב. כנראה שמירה שם לא משהו. לא משנה, נחזור למשחק. אנחנו נמצאים עם לידן קלימי, 4 שערים, 4 בישולים, ניצחון 8-6, 8-6, 4? לא משנה, ניצחתם. איך אתה מרגיש אחרי המשחק? מצוין, רונן היום היה חלש, הצלחנו לנצח את המשחק הזה למרות היכולת שלו, אבל העיקר שניצחנו, נתנו לחימה גדולה, היו הרבה שחקנים טובים היום על המגרש, וזהו. ניצחון כמה? רביעי? חמישי ברציפות? שלישי? אני כבר לא זוכר, אולי אתה תגיד לי. לא, הפסדנו 2 משחקים לפני זה, אבל היום סוף סוף החזרנו את הכבוד, החזרנו את הניצחון ואנחנו שמחים מאוד, ושבוע הבא בעזרת השם להמשיך ככה. שבוע הבא מצפה לך משחק לא פחות חשוב, לא פחות קשה. מה אתה אומר? מה יוסי? אני מקווה שרונן יהיה בכושר שבוע הבא ואנחנו נהיה קבוצה טובה, איתו יותר, וזהו, רק מקווים לטוב. תודה. בוא, רגע, עוד שאלה אחרונה, בוא נדבר קצת על רונן. שמענו את השם שלו הרבה פעמים מוזכר פה. מה, אתם עובדים איתו במהלך השבוע, אימוני, והסיום שלו ליד השער, לא כמו לפני חודשיים, משהו כזה. תשמע, בגיל שלו, שבוע ככה, שרירים דפוסים, אני לא צריך להסביר לך, אתה יודע מה זה, מהרבה שחקנים שהיו בעבר, ואין מה לעשות. זה החיים, אבל הוא שחקן טוב, ויהיה טוב, ויהיה טוב. תודה רבה לך, קלימי, השחקן המצטיין של המשחק, וחזרה אליך, צ'ן צ'ן. תודה רבה לפוג'יקו.